אז מי, כן, מה כתוב? זה מה שאני לא מבין. כתוב שאתם קרויים אדם, והגויים לא קרויים אדם, זה מה שכתוב. לא קרויים? לא קרויים אדם, לא קוראים להם אדם. אוקיי, אז מה קוראים להם? אדם זה אדם אדם הוא בן אדם שהוא שונה מהבהמה. אדם זה אדם העליון, מכיוון שאנחנו פעלים של אלוקים, אז הוא קרא לנו בני אדם. עכשיו, הגויים מה שהם, כן? אלוקים עשה אותם בשביל שיעשו פה... בשביל לשרת את היהודים. כל הגויים שאתה רואה שיש בעולם, המיליארדים האלה, הם הכל רק בשביל שהיהודים יהיה להם איזה תועלת. אז אוטומטי עדיין הם עוד לא משרתים אותנו לגמרי, רק חלקית. כל אחד יהיה לו, אז כל אחד יהיה לו... יהיה לו אלפים עבדים. 2,800 עבדים. בינתיים, המשיח לא כאן, אז איך הם משרתים אותנו? הם בונים לנו רכבים, דירות, בניינים. עושים הכל. הם בונים את זה, לנו. Every single place, every single house, every little spot, everything is a piece. None of a single piece for other people, only for us. And if we don't give anybody else, just for us. That's what we believe. موطني الجلال والجمال والسناء والبهاء في رباك